כולנו יודעים שסביבת למידה שהיא מעוצבת, מותאמת למטרות של דרך ההוראה והלמידה של הילדים, לקצב, לסגנון, לדיפרנציאליות. כשפניתי מירי ממן, לעיצוב סביבות הלמידה בבית ספר רקפת, לי זה היה ברור שהדיוק של מירי, הן בעיצוב והן בהתאמת הצבעים, והן בהתאמת התכנים והגרפיקה, הדיוק יהיה מלא ורב גוני. בכל פנייה שלי למירי קיבלתי מענה מהיר לכל שינוי. השינוי היה מבוצע לפי הצורך ולפי ההתאמה שביקשנו. העיצוב והגרפיקה תרמו רבות לחוויית הלמידה של הלומדים. אני ממליצה מאוד ומניסיון על מירי ועל הקשר עם מירי. לי זה ברור שאני ממשיכה לעבוד איתה גם השנה וגם בשנים הבאות. ממליצה בחום. דליה.